מתחילים מגבוה ואז מורידים לאט לאט. יאללה. לא, אבל טור, אני רוצה לראות טור. תסתדרו בטור, אחת אחרי השנייה, לא ביחד. יפה. טוב. הן גמישות, נכון, בוא נוריד טיפה, זה קר מדי. טוב. יפה. בוא נעד משם. נכון, אז נוריד עוד טיפה. יאללה, דרגת קושי יותר גבוהה. צ'יקי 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 צ'אק, מה קרה לשיר? שנייה, סליחה, איך זה כרגע לבן? בסדר. איזה גמישה, וואו, את מבלט, נכון? התעמלות קרקע, כן? אקרובטיקה, יפה, ידעתי. יפה, איזה גמישות אתם! גידי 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 לא, כן, כי אני קצת מכירה את זה. לא, עכשיו זה קצת יותר קשה. רק יפה, הנה, היא הופכת להיות הכביש. יאללה, להפוך להיות הכבישות. וואי, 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 זרי על השיער אבל. טוב, מצוינת. איזה מתוקות, כל הכבוד. וואי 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 וואי, איזה גרישה. וואי וואי. עכשיו זה עוד יותר קשה, זה כל פעם הדרגת קושי גדרה. שאתם חייבות להשתתח על הרצפה, יפה, יפה. Chiqui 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 ta, bachi po chiqui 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 ta, bachi po.